שמי תמר וזאת מיכל, שתינו נציגות של קבוצה שנקראת אני מורה פוליטית. הקבוצה שלנו קמה בעקבות הכניסה המסיבית, המפחידה של הימין לבתי הספר בשנים האחרונות. קמנו כדי להתמודד עם הכניסה הזאת. אנחנו לא קבוצת מחאה, ואנחנו לא חתומות על מניפסט משותף. מה שאנחנו עושים ועושות, אנחנו נפגשים וחושבים על דרכים איך להתמודד, איך להתמודד בדרכים חינוכיות עם הגזענות שעולה וגואה, איך להתמודד עם הצבא שנוכח יותר ויותר בבתי הספר, איך להתמודד עם המנקים, עם המנקים שמנקים את המסדרונות שלנו, אפילו בחגים שלהם, והם מנקים שקופים. אנחנו חושבות איך להתמודד עם נרטיבים מושתקים, ולא רק נרטיב הנכבה, יש עוד הרבה נרטיבים מושתקים בתוכניות הלימודים. וחוץ מלדבר ולדבר, אנחנו גם נוסעים ונוסעות. פעם בחודש בערך יוצא אוטובוס, ובתוך האוטובוס נמצאים מורים ומורות שעוברות מעבר לקו הירוק, להכיר את הכיבוש, להכיר את הכיבוש מקרוב. אנחנו נוסעים לוואלג'ה, שנראה לי שהיא ברכס ממש ממש סמוך לכפר שעכשיו מחתרים אותו בחומה סביבו, סביב סביב. אנחנו נוסעים לאזור בית לחם, אנחנו נוסעות למזרח ירושלים וגם לחברון. אני אשתף אתכם בסיור אחד, רק שאני פחות טובה בלדבר מול מיקרופון, אז הכנתי לי דף. אוטובוס מלא מורים ומורות נוסע מתל אביב וירושלים אל חברון. להם זו יהיה פעם ראשונה ולי היא הרביעית. בפעם הראשונה זו הייתה אני שהובלתי עמומה ברחוב המפריד בין ערבים ליהודים בואכה מערת המכפלה. בשוק השומם ממוכרים וקונים ובסביבת היישוב היהודי שנוקטה מהתושבים הפלסטינים. היום אייל משוברים שתיקה ואני נוביל את חבריי למקצוע ברחובות הטעונים הללו כדי שישקלו אם להיות שותפים לנעלה לחברון. זוהי תוכניתו של שר החינוך גדעון סער להסיע את כל תלמידי ישראל לביקור במערת המכפלה וביישוב היהודי בחברון. או שיסרבו להשתתף בה, כפי שעשו מאות מורים מכל רחבי הארץ, שחתמו בשמם המלא על מכתב שניסחנו, מכתב המצהיר על סירוב לקחת חלק בתוכנית זו. האוטובוס שלנו עוצר בקריית ארבע. חברת הביטחון אינה מתירה לנו לעבור. אם לא היינו מגיעים מטעם התוכנית נעלה לחברון, הם היו מקדמים את פנינו בברכה. באיזשהו מקום אני שמחה. הנה קבוצת המורות והמורים מתחילה לחוות שחברון אינה רק ערס האומה. אחרי שעיכבו אותנו שעה קלה, אנחנו ממשיכים. נכנסים לעיר, הולכים ברחובותיה הכמעט מרוקנים מפלסטינים, ולומדים בין השאר על אוכלוסייה שעברה למעלה מ-300 ימי עוצר בשנה, על חיילים וחיילות שמתאמרים בפלסטינים, כי מפקדיהם אמרו להם להטיל פחד ומורא על האוכלוסייה. המורות והמורים שומעים, סופגים ושואלים. בשיחת הסיכום כולם ישתפו בתחושת המחנק שחשו באחד מהמקומות הקשים ביותר של הכיבוש. חלקם יגידו שהם יסרבו לקחת חלק בתוכנית משרד החינוך, וחלקם יגידו שאם ישתתפו בתוכנית, ינסו להראות לתלמידים את התמונה בכללותה. אנחנו לא יודעות איך מורים ומורות חוזרים משם. אנחנו לא יודעות מה מורים ומורות עושים בבתי הספר בעקבות הסיורים בחברון. מה שאנחנו מאמינות זה שהמורה נכנסת לכיתה שלה כשהיא קצת שונה. המורה נכנסת לכיתה שלה בעקבות סיור שכזה שהיא פחות תמימה, היא יותר מודעת לזכויות אדם, היא יותר קשובה לסבל של בני אדם באשר הם בני אדם. ואנחנו מקוות מאוד שהיא גם לא רוצה להיות, לא מוכנה להיות כלי משחק בידי פוליטיקאים שעושים בה מניפולציות, בה ובתלמידים שלה. היא פשוט מסרבת לזה.